Voilà. Shabbat shalom le kulam, parasha vayeshev. Parasha kol kar kasha. Parasha shel sinat ha'achim la'ach shelahem Yosef. Avol mi achai al ha'sina hazot? Yaakov Avinu. Yaakov Avinu שהעדיף את יוסף מול כל אחיו. נתן לו קנונת פסים. הבעיר את השנאה, הבעיר את הקנאה. הנה יעקב אבינו עושה מה שהקדוש ברוך הוא עשה עם קין והבל. אומרים שיעקב אבינו דוקנו של אדם הראשון. זאת אומרת, עושה את התפקיד של אדם הראשון, שהיו לו שני בנים. והקדוש ברוך הוא העדיף את קורבנו של הבל מול קורבנו של קין. וגרם לשנאה תהומית של קין שהרג את הבל. בא יעקב עושה אותו דבר, לנסות את הבנים שלו. האם יצליחו להתגבר? והנה בשלב ראשון, באמת התגברו. לא הרגו, מחו. נכון שלמכור אח זה נורא, זה נורא והיום. התורה אומרת, גונב איש ומחרו מות יומת. אבל סוף סוף זה פחות מלהרוג אותו. ולבסוף, פרשות הבאות, השלום יחזור בין האחים, והניסיון של יעקב אבינו לבסוף יהיה מוצלח. קל מאוד לאהוב אם אין לך סיבה לשנוא. המדרגה האמיתית היא לאהוב גם כשיש סיבה לשנוא. לכן בציבוריות שלנו בישראל, שכל אחד יש לו סיבה לא לאהוב את מי שחושב אחרת, אנחנו צריכים ללמוד מהמעשה של יעקב, שאהבה בין כולנו תגבר על העוינות. שבת שלום לכולם.